התחלנו לראות קצת דיני הגלת כלים, דיברנו על כבולו כך פולטו, דיברנו על היתר הבלה או איסור הבלה, נראה עוד כמה פרטים מאוד מעשיים לעניין הכלים. כותב ה... כותב הטור, אני לוקח דוגמאות כי הפרטים מרובים, רק לקחת כמה דוגמאות מעשיות. כותב הטור, מחוות או יורה שיש בה תלאי אין ניתרת בהגלה, לפי שהבלוע תחת התלאים אינו נפלט על ידי הגלה. ואבי העזרי כתב שראה בבית אביו רבי יואל שהיה מצווה להגיל הכלי בשעת תיקונו קודם שישים התלאי, טוב זה כבר לא שייך לנו. כלי שיש בו תלאי, מה הדוגמה שלנו לכלי שיש בו תלאי? כל כלי שיש בו ידית, אם מחוברת, היום הכלים עושים אותם, מרתחים את הידיות לכלי. אבל יש עדיין כלים שהידית מחוברת בנית לסיר, ומחוברת בחיבור חזק. זה בעצם כלי שיש בו תלאי. הוא עדין גם מכסה. יש מכסים שהבורג מרותח למכסה, אבל יש מכסים שיש בהם חור ומבריגים בהם, יש בהם בורג. זה כלי שיש בו תלאי. אז אומר הטור שהתלאי אינו נפלט על ידי הגלה. אז מה עושים? אז אם זה כלי שאפשר לפרק אותו, למשל ידיות או דברים כאלה שמתפרקות, בוודאי שכן. גם בסירי סולטם או סירי נירוסט האחרים שבהם הידית מוברגת לכלי, כלומר יש מותקן מרותח לכלי הברגה ומבריגים את ה... אבל צריך לפרק אותם, מפני שביניהם העגלה לא עוזרת וצריך לנקות יותר, כי מי שזה מצטבר הרבה לכלוך ביניהם. כמובן ידיות של סיר שצריך לפרק אותם. יותר מזה, יש סירים שיש בהם עיגול בשפה שלהם, כדי שלא יחתוך את הזה, הסיר עצמו ממתכת קצת יותר דקה, אבל מתכת דקה עלולה לפצוע את מי שנוגע בשפה, לכן היצרנים מעגלים את הכלי. במקרה כזה, רק לתשומת לב, עיגול של הכלי, זה דומה לכלי שיש בו תלאי, מפני שמתחת לזה מצטבר הרבה לכלוך. מי שרוצה לעשות ניסיון, אני פעם עשיתי ניסיון, לקחתי ניסיון, כלי שיש בו שפה, השפה גם בכלי וגם במכסה. בסירי סולטם, למשל, השפה היא גם בכלי וגם במכסה עם שפה. ואם מחממים את השפה, מחממים עם ברנר, לא מחממים ככה, אחרי דקה, שתיים, מתחיל לצאת משם, וואה, השם ירחם, מאוד, ממש, הלכלוך הזה לא מתנקה בהגעלה. הלכלוך הזה הוא גם בלוע מחמץ. אז תגיד, הוא נותן טעם לפגם, כל זה כמו מחלוקת, השולחן ערוך והרמ"א, נותן טעם לפגם מותר או אסור בפסח. שולחן ערוך מתיר, הרמ"א אוסר. אז מה עושים? אז לכן גם כלי שמגעילים אותו, סיר, דינו בהגלה, הוא לא צריך ליבון, כי הוא, כמו שאמרנו, כבולו כך פולטו, שימושו בלח, אז לכן גם מגעילים אותו במים, אבל השפה שלו אין לה תקנה בהגלה, אז צריך ללבן ליבון קל לפחות את השפה. אז מי שמגעיל סיר בבית, מה אני עושה? זה לוקחים את הסיר, או שמגעילים אותו, או שבעצם שווה להגלה, זה ליבון קל. מה זה ליבון קל? יש ליבון חמור שניצוצות יוצאים, זה ליבון עם ברנר, ולא אי אפשר להגיע לליבון חמור בלי זה. אבל ליבון קל אפשר להגיע בכל קירת גז, אפשר להגיע למצב של ליבון קל, במיוחד אם יש סיר והופכים אותו על האש, אז כל החום נקלט בפנים וקש נשרף על גביו. המדד הוא קש נשרף על גביו. אז מי שרוצה יחמם ויחזיק גפרור הפוך ויהדק אותו אל הסיר, כשהגפרור ההפוך מתחיל להתפחם, אז סימן שזה קש נשרף על גביו. אז זה יחסית קל לעשות. אבל אז השפה עדיין לא מוגנת, אז מה צריך לעשות? אני משכיב את הסיר, להשכיב אותו ולגלגל את השפה מעל האש. אפשר לעשות את ההגלה גם בבית, כן. אז זה רק לתשומת לב. לכן אמרתי שמגעילי הכלים צריכים ללמוד היטב את ההלכות ולדעת גם את המציאות, לא רק את ההלכות. עוד...
עוד נקודה אחת, כל הכלים אפילו של חרס שנשתמש בהם חמץ בצונן, מותר להשתמש בהם מצה אפילו בחמין, חוץ מבית צהור. או, אתה עד ראי, לא אין מלך, לא משקון יהיה מדבר. כלי פלסטיק לאחסון. היום אנשים, הכלים הרבה יותר זולים, גם לאחר עליית הפלסטיק, אז עליית הכלים החד פעמיים, אבל עדיין הכלים זולים. אבל צריך לדעת שכאשר צריך כל כלי שנשתמש בו רק צונן, למשל, לא בישלנו בו כלי פלסטיק, האם מבשלים בכלי פלסטיק? לא מבשלים בכלי פלסטיק. היום אולי כן, איפה? במיקרוגל. אם שמים כלי פלסטיק במיקרוגל, ואז הפלסטיק מתבשל, מתחמם מאוד, ואז ודאי שלא לא להשתמש בו. אבל כלי פלסטיק שלא משתמשים בו בחימום, אפשר להשתמש, אם משתמש בצונן, מותר להשתמש בפסח. משפחות שבאמת קשה להם, ממחזרות את הכלים האלה, ואפשר רק לשטוף אותם, לשטוף אותה היטב, במים סבון, ואפשר להשתמש בהם בפסח. אומר המחבר אפילו להשתמש בהם בחמין, כי אם כל השנה להשתמש בהם רק בצונן, אז בפסח מותר להשתמש בחמין. כלי הגשה שלא משתמשים, לא מגישים בהם דברים חמים, אלא מגישים סלטים או דברים כאלה, כן. אבל אם היה, אם שעה בהם דבר חריף, אומר הטור כאן, חוץ מבית צהור ובית חרוסת, שאף על פי שלא נשתמש בהם אלא חמץ בצונן, אסור להשתמש בהם מצה בחמין. אבל בצונן מותר, כלומר, בית צהור, בית חרוסת, זה כלי שנותנים בו חומץ, וכל דבר שיש לו קיוע, רגילים לתת בו קמח, כלומר דברים חריפים או מלוכים או חמוצים מאוד, אלה כן בונים, ולכן יש לי זה. זה רק ידיעה כללית, זה לא, אבל שאלה האם אפשר להשתמש, שוב, בכלים שישתמש בהם, צונן, אפשר להשתמש בפסח, אפשר להשתמש בפסח, בוודאי לצונן כדי שלא נסתבך באיזה. עוד נקודה שכדאי לדעת, היא נקודה מעשית, בסימן תף נון ב' כותב הטור, כתב רשב"ם שצריך להגיל תחילה היוער שמגילים מאשר הכלים, וכן פסק רש"י וכן הורה ריב"א, וראינו שבתשובת הגאונים מדיח יורה גדולה ומגילה ברותחין ומכשירה ושוטפה, מפליטה מחמץ תחילה ואחר כך מבטיח במים רותחים בלי שיעור. זאת אומרת, הראשונים אומרים, צריך קודם כל להרתיח את הכלי שמגילים בו. אומר על זה הטור, אדוני אבי הרוס על כתב, שדין יורה גדולה כדין שעה כלים, שאם אינה בת יומה, או אפילו היא בת יומה, והוא קודם שעה חמישית, אין צריך להגילה תחילה. על פי זה, כלומר, הראש אומר, למה הוא צריך להגיל? ומסביר המשנה ברורה, אולי בתחילת תפנון ב' כותב השולחן ערוך, יש להיזהר להגיל קודם שעה חמישית, כדי שלא יצטרך לדקדק אם הכלים בני יומן או לא, או אם יש 60 במים נגד כלי שמגיל בו. כן, כלומר, אם מה החשש כאן? מסביר המשנה ברורה. טעם זה לעניין, תחילת סימן תפנון ב' והנה עניין הגלה ודרתיחת המים מוציא את הבלוע בכלי, אבל יש לחוש שאחר שמוציאה את הבלוע יחזור ויבלע בכלי מה שפלטה. זאת אומרת, הוא הגיל, אז המים החמים הוציאו את הטעם האיסור, אבל הוא חוזר ובולע. מפני חשש זה כתבו הפוסקים, זה אין להגיל רק כלי שאינו בן יומו. אם כלי לא בן יומו, אז אפילו אם הוא פולט, הרי הוא פולט טעם פגום. ואז אפילו אם יבלע מה שפלט, הרי לפגם הוא. או שבמים 60 לבטל את פליטת האיסור. ועל זה כאמר המחבר, דאם הגיל קודם שעה חמישית, אין צריך להיזהר בכל זה, לא שיהיה 60, ולא לדעת שהוא לא בן יומו, ובכל זה משום דאז, אלא הוא עדיין זמן היתר החמץ. ואבל היא נותן טעם, בר נותן טעם דהיתרה. זאת אומרת, יש נת ברנת דהיתרה ויש נת ברנת דאיסורה. נת ברנת דהיתרה, כאשר הדבר עדיין לא נאסר, קודם שעה חמישית החמץ לא נאסר, לפיכך אפילו אם יפלוט זה נקרא נת ברנת דהיתרה, והוא בלן נת ברנת דהיתרה. מה זה נת ברנת? המאכל נתן טעם בכלי, הכלי פולט אותו, אז בכלי יש טעם אחד, במים יש טעם נוסף, הכלי פולט את הטעם למים, ומהמים זה נבלע עוד פעם באותו כלי, אז זה נותן טעם, בר נותן טעם, כך זה נקרא. ונת ברנת דהיתרה מותר לכולי עלמא. השאלה אם מחלוקות הקדמונים זה על נת ברנת דאיסורה, אם היה איסור בדבר, כמו אם כלי בלע
נבלה, טריפה, בשר בחלב או דבר כזה, וזה עדיין בן יומו, אז זה נת ברנת דה איסורה, ולכן הוא פולט וזה יבלה, ומזה יש חשש. אבל בנת ברנת דה יתרה לכולי על מה זה, לכן מגילים קודם שעה חמישית. ברור אצלנו שמגילים קודם שעה חמישית, אנחנו נוקטים בעוד נקודה, מוסיפים סבון למים, כדי שאפילו אם הכלי יהיה בן יומו ויפלוט טעם יתר וכולי, בכל אופן לא תהיה שום בעיה של בליעה, כי הסבון יפגום את הפוגם את את הטעם של הפליטה, ולכן באמת מותר. טוב, יש פה עוד הרבה מאוד פרטים בכלים על כלי זכוכית, מחלוקות. כלי זכוכית המחבר אומר מכניסן לקיום ואפילו משתמש בהם בחמין, אין צריך שום מכשר, שאין בולעים, בשטיפה בעל מסגי להם. אגב, יש מחברים, אומרים, זה כלי זכוכית, אפילו הגלה לא מענילו, כי הם כמו חרס, לכן כלי כסף, כן, אבל כלי זכוכית, למשל, באשכנזים, היו מגילים בהשריה של שלושה ימים, במים, להשרות 24 שעות ולהחליף את המים, שלוש פעמים, 24 שעות, להחליף את המים, וכלי זכוכית היום משתמשים בהם. היום, קודם כל, כלים שעמידים בחום, כמו פיירקס, דורלקס, הרקופל וכל אלה, אפשר בהחלט להגיל אותם, כי הם, יש מפקפקים על דבר, אבל בהחלט אפשר. כלים שמצופים בטפלון או דברים כאלה, יותר בעיה להגיל אותם, יש כבר צריך זהירות איך להגיל אותם, כי הטפלון יכול להישרף. במים לא מועילה להם עגלה, כי הטפלון דבוק על המתכת. מה זה טפלון? טפלון זה שכבת טפלון שדבוקה על המתכת, ואז זה כמו כלי שיש בו טלאי, כי זה דבוק, אז המים לא מוצאים את זה. אז מה שצריך? עושים עגלה, עושים ליבון כאן, אבל כאן צריך לדעת לעשות אותו כדי לא להרוס את הסיר. כלומר, אפשר להגעיל אותו, אבל אחר כך אי אפשר להשתמש בו, כי הטפלון הלך. אז צריך מומחיות לדבר. עוד נקודה, רק אם הטפלון קדם, כלומר, כן, לכאורה גם נכון, יכול להיות, אבל הטפלון עצמו עשוי, גם זה בעיה, כי הטפלון עצמו עשוי מחומר שספק אם עולה לו עגלה, לדעתי עולה לו עגלה, אבל שוב, אני מגיל, הייתי מלבן טפלון בליבון קל, ולא מהצד של הטפלון, אלא מהצד האחורי, כן, בכל אופן כדי לשרוף. עוד נקודה, כתוב שבפסח אסור להגיל כלים, המחבר אומר פה בתפנו בעת, קודם שעה חמישית, כדי שלא תהיה בעיה. מדוע? בפסח נחלקו המחבר והרמה בדין נותן טעם לפגם. האם נותן טעם לפגם בפסח מותר או אסור? שולחן ערוך מקל, הרמה מחמיר. באופן כזה, אם אדם יגעיל כלים בפסח עצמו, אין אפשרות להגיד בפסח, כי זה פולט, ופולט טעם פגום אפילו, אבל בולע טעם פגום, טעם פגום אסור לפי הרמה לפחות, וגם לפי המחבר, בפסח לא מגילים כלים. אבל אפשר כן ללבן כלים. ליבון מועיל אפילו בפסח, כי ליבון אין בעיה של פליטה ובליעה. במים, בעגלה, יש בעיה של פליטה ובליעה, בליבון אפשר. אז אם איזשהו סיר חמץ, סיר חמץ שאני מאוד מאוד רוצה להשתמש בפסח ולא הספקתי להגיל אותו קודם, אם מגילים אותו בליבון קל, ואפשר להגיל סיר בליבון קל, אפשר להשתמש בו גם בפסח, ללבן ולהשתמש בפסח.